אחד הדברים שבנו אותי כמובילה בתחום, שול הנדל"ן שלו. אני מאוד מקפידה להתאים לכל זוג טיפול אישי לפי מה שמתאים לו. אנחנו רוצים להתנסד עכשיו, או שאנחנו רוצים לטייל באחו ולהריח מונה פרחים? מה בא לנו? בא לנו שתלכי. משכנתה הדיגיטלית של לאומי. Can you see this beautiful shine? Wow! Full, flawless coverage with a glow. מה הבעיה שלא להזמין סושי? פסטה הרמוני, סלט קפרזה. רק כי את אוכלת בחוץ כל הזמן והוא חוסך? זה עולה לך 1,400 שקל בחודש. אימוש, מה את מכינה לי בשישי? החיים שלי השתנו, שייקה! מי צריך ספר? לבד מול המראה! היא באמת סקסית. Shall we begin? כל הבגדים שאני לובשת הם מטרמינל איקס. איזה מותגים אני לובשת? בלייזר זה מנגו. הג'ינס בולנדר. חולצה פוקס. אדידס, נייק. אתם צריכים לנחש כמה כל התכולה הזאת עלתה לנו. מחכה לראות אתכם. לשתף את התמונה בסטורי ולתייג אותנו ואת סמסונג ישראל, ואולי תוכלו לזכות בכזה. סטורי טיים, על איך הכרתי את המועדון של יוניק בזמן שאני כותבת עבודה. ביום רביעי תרעננו את המלתחה ותוכלו להזמין מארזי טישרטים של הוגו בוס לגברים, פלוס מארזי תחתונים לגברים ונשים ולמעלה מ-50% הנחה. קולקציה מדהימה של ריממבר, של מגן נרות, שימו לב, מגנטים. למה גברים לא אוהבים קונדום? לא נוח. מה, לוחץ לך? אני אראה לך מה זה לוחץ. זה לוחץ לך? לוחץ לך?